שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נהיה עם המפקדת האישה הראשונה בפנימייה הצבאית לפיקוד בחיפה, וגם נהיה עם הרעיון שטלטל את הממלכה הבריטית, מייגן מרקל והנסיך הרי, שפתחו את כל הקלפים מול אופרה ווינפרי, אבל אנחנו פותחים עם חלק הדיווחים. נתוני הקורונה המעודדים, פחות מאחוז מכלל המתחסנים נדבקו, ושיעור זניח עוד יותר פיתח תסמינים של המחלה, כך עולה מנתונים שמפרסם היום משרד הבריאות. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, אתה מצטרף אלינו על קו הטלפון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ויטל. כן, אז נתונים מעודדים מאוד, וגם בבתי החולים מאשרים שהחיסון אפקטיבי ושהנתונים משתקפים במחלקות הקורונה. כן, כן, בהחלט, רוב מוחלט של כ-700 חולים קשה וקריטיים בבתי החולים לא קיבלו חיסון בכלל ולא את המנה השנייה, ועוד ועוד עדויות מחקריות של, וגם עדויות של הרפואה בפועל, עם הניסיון הישראלי כל כך גדול, מראות העדויות האלה על כמה חיסון יעיל מפני מחלה קשה, מפני תמותה, וגם מוריד, לא מבטל בכלל, אבל גם מוריד את ההדבקה וההידבקות. כן, שאלו באמת נתונים שחשבו שכל אזרח בישראל ישמע. במקביל, קופת חולים מאוחדת ממליצה לדחות בשבוע את הענקת התו הירוק בשל התחלואה שהם מזהים בימים שממש קרובים לחיסון השני. נכון, הם מציינים במחקר שלהם, של מכון המחקר של קופת חולים מאוחדת, שהאפקטיביות המלאה של החיסון, היא שבועיים אחרי החיסון השני ולא שבוע. וזה כן, וזה מתאמת גם מנתונים אחרים שיש מישראל והעולם, ואני חושב שהיה יותר נכון, או יהיה יותר נכון, אם יחשיבו מתחסן, גם לעניין התו הירוק וגם בכלל, באמת שבועיים אחרי החיסון השני, ולא רק שבוע. כן, אתה חושב באמת שמשרד הבריאות, כן, אתה חושב שמשרד הבריאות יקבל את ההמלצה הזו? לא, אני חושב שלא בשלב הזה. אני חושב שהיה נכון לא לקבל את ההמלצה הזו, אבל הוא מתכוון, והוא חושש שזה עלול ליצור בלבול גם למאות אלפי, אולי יותר הישראלים שכבר קיבלו תו ירוק, אבל זה כן מלמד אותנו שצריך להמשיך להיזהר גם אחרי החיסון השני, וגם בכלל, בעוד שיש, אמרנו, עדיין כמה מיליוני ישראלים שעוד לא קיבלו את החיסון בכלל, או לא את המנה השנייה. כן, ולצד הנתונים המעודדים האלה, אנחנו רואים שפי 9 יותר נשים הרות נדבקו בקורונה בחודש ינואר לעומת נובמבר, וזה נתון מדאיג מאוד. כן, שאנחנו כמו שומעים עליו באמת מספר שבועות, כ-40 נשים הרות מאושפזות בבתי החולים עם קורונה, וכ-5 נשים במצב קשה וקריטי, וכבר היה מקרה של טרגדיה גדולה סביב יולדת סביב אישה הרה עם קורונה, נכון, בירושלים, ומשרד הבריאות קורא שוב לנשים בהיריון להתחסן נגד קורונה, כי זה מציל חיים, ובמקרה הזה ליטל מציל חיים פעמיים, את האישה הרה ואת הוולד שהיא נושאת ברחמה, והמציאות הזאת היא קשה, לא ראינו אותה בגלים הקודמים של הקורונה. כן, לא ראינו את זה בגלים הקודמים, ואולי נדבר גם קצת על נדבג. מהשבוע הבא יחל מתווה בדיקות הקורונה המהירות שיאפשר כניסה של חסרי תו ירוק. נסה להסביר לנו איך זה יעבוד. הייתה היום מסיבת עיתונאים, אני לא השתתפתי בה, היא לא של כתבי תיירות ותעופה, ובכל אופן המתווה הוא ממש ביצוע בפועל בעמדות של בדיקות לפני דלפקי הצ'ק אין, הקרטוס של הכרטיסים וכולי לפני הטיסות, בדיקות מהירות שיראו תוך, נאמר, לכל היותר בשעה קורונה או לא קורונה, לכל מי שלא מחוסן או לא מחלים מקורונה, ונקווה שזה יעבוד טוב, נקווה שזה יהיה מספיק בטוח. יש רופאים בכירים, מדענים בכירים, שמטילים ספק באמינות או באמיתות המלאה של בדיקות מהירות, אבל זה כרגע האמצעי המרכזי של שדה התעופה בן גוריון, של רשות שדות התעופה, להפוך את מה שהם קוראים את בן גוריון כשדה תעופה ירוק. כן,
כן, מעניין, מרשים מאוד, ובכלל זה נראה כמו קצת מדע בדיוני לחזור לטוס. נכון. אבל נגיע גם לזה. רן רזניק, תודה רבה לך, תודה. תודה, ערב טוב. חשד לפיגוע כוחות הביטחון עצרו פלסטינית שחדרה לחוות שדה אפרים שבבנימין וניסתה על פי החשד לדקור בסכין מטבח אישה ששעתה בו. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, ערב טוב. ערב טוב ליטל. כן, כן, זה קורה בפעם השנייה בתוך פחות מחודש, כאשר מחבלת חודרת לחווה, חווה חקלאית במערב בנימין, נקראת החווה הזאת שדה אפרים, ולחווה הזאת נכנסת מחבלת, כאשר היא נאבקת עם בני המשפחה, מנסה לדקור את בעלת המקום. תושבים שהיו במקום הזה, מחוץ למבנה הזה, הבחינו במתרחש, התנפלו על המחבלת הזו. בסופו של דבר לא נגרם כאן נזק, אבל עצם העובדה שבפעם השנייה, בתוך פחות מחודש ימים, היעד הזה של חווה של מתיישבים יהודים בתוך מקום יהודי, כן, קובי, אנחנו איתך. אוקיי, כנראה שאיבדנו אותך, קובי, ננסה אולי לחזור אליך בהמשך. אנחנו עוברים לעניין הבא. מבצע חיסונים לפלסטינים שעובדים בישראל נפתח הבוקר במעברי הגבול, לאחר שלכל מעבר הגיעו 1,000 איש שהוזמנו מראש. שריה ארוש, כתבנו, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, אז באמת, כמו שאמרת, ובהתאם להחלטת הדרג המדיני, נפתח מבצע חיסונים לפועלים הפלסטינים, מבצע שהולך לחסן כ-120 אלף עובדים שמגיעים מתוך שטחי הרשות אל שטחי ישראל, במטרה בעצם לנסות לשלול עוד נקודה שיכולה להביא תחלואה למדינת ישראל. הבוקר הגיע גם מנכ"ל משרד הבריאות, הפרופסור חזי לוי, למעבר החל. בוא נשמע דברים שאמר שם. אנחנו נכנסים בפרויקט הזה כ-130 אלף פועלים פלסטינים שפועלים ועובדים בתוך מדינת ישראל, כתף אל כתף עם עובדים ישראלים. הם באים כל יום וחוזרים חזרה למקומותיהם. שם ברשות כרגע יש תחלואה גם כן גבוהה, קונקאים, וריאנטים, מוטנטים, ולכן חשוב מאוד לחסן אותם, לדאוג לבריאותם, וגם לדאוג שהמרפאה תהיה כזאת שלא תגרום להדבקה במקומות העבודה שלהם. כן, שריה, אנחנו יודעים באמת כמה הולכים להתחסן מתוך הרשות הפלסטינית? כן, לפי מה שאומרים גורמים, באזור כ-120 אלף פועלים, אולי טיפה יותר. אפשר להגיד שהיום הגיעו כבר אלפי פועלים לשמונת מעברי הגבול, ששם התחילו כבר לחסן. אפשר להגיד שגם מחר בבוקר החלו עוד 4 מקומות בנוסף לאותם מקומות שנפתחו היום. המקומות האלה יהיו באזורי תעשייה בהתיישבות, כדי לחסן אנשי פועלים. אני מניחה שגם שואלים את עצמם אנשי ההתיישבות, מה קורה עם כל אותם פועלים שנכנסים ללא אישור, ללא אישור שהייה, ללא אישור עבודה. ללא ספק זה באמת הנתב המרכזי, כי מדינת ישראל משקיעה הרבה כסף והרבה מאמץ במבצע הזה, עם גורמים שדיברתי היום, גם צבאיים, ואומרים, אנחנו מודעים לבעיה, אבל זאת הבעיה הפחות מרכזית שלנו. בעצם כל תופעת השבחים היא בעיה בפני עצמה, ולא רק החיסונים, זה גם משפיע ביטחונית על מדינת ישראל, ומקווים שמשטרת ישראל בשיתוף עם צבא הגנה לישראל ייתנו את הפעולות ואת המענה הנכון לסיטואציה הזאת. שריה, תודה רבה, תודה. עוברים עכשיו לעניינים פוליטיים, שבועיים לבחירות, אומרים ערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו. בוא תסביר לנו מה תמונת המצב בגושים, והאם יש מצב שמישהו מצליח להרכיב ממשלה נכון לעכשיו. אז קודם כל אני אדווח מה שממש קורה ברגעים האחרונים. מהלך משאל טלפוני בוועדת השרים, בני גנץ לא נמצא כחלק מסבב האישורים שקפה אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. מאשרים את מינויו של איתן גינסבורג כשר תקשורת, מאשרים את מינוי גלנט כשר ההשכלה, את שטיינץ כשר המים, אבל בני גנץ לא נמצא בסבב האישורים כשר
משפטים קבוע, וממש דיווח שאני מקבל ככה מהרגע האחרון, שאותו שר בליכוד אומר לי, מה האינטרס שלנו לאשר את המינוי של בני גנץ כשר משפטים קבוע, יש לו עד ה-16 לרביעי, ליהנות מהמינוי הזמני, לאחר מכן אנחנו לא רואים איך אנחנו נהיה אלה שננציח את השהות שלו במשרד המשפטים. זה בהחלט דיווח מעניין ואנחנו נמשיך ונעקוב אחריו. כן, מה שנקרא זה לא נגמר עד שזה לא נגמר, וקצת עדכוני בחירות יש לך? מה קורה שם בין הגושים? יש דיבורים? מישהו כבר סוגר עם מישהו? אנחנו כן. לא נדע כנראה עד ליל הבחירות. כן, אבל דבר אחד אנחנו כן יכולים להגיד שכרגע יאיר לפיד, אותו אדם שנתניהו מסמן אותו כיריב העיקרי, נהנה להיות כרגע מתחת לפני השטח, אם זה תלוי בו, אומרים לנו אנשים מאוד בכירים במפלגה שלו, הוא לא יתראיין עד הבחירות וספק אם גם לאחריהן, הוא מעדיף להמשיך ולצוף על קצת פחות מ-20 מנדטים, בכדי לא למחוק את סער ובנט, שמבחינתו הם השותפות הטבעיות. ואני מניחה לדעת שהוא גם מאוד מודאג מהמפלגות הקטנות, מרץ, זליחה, מה קורה שם, האם יש מישהו שיפרוש? פרופסור ירון זליחה ביום סגירת הרשימות אמר בריאיון לערוץ 20, אני לא אתן לבזבוז קולות מחוץ לאחוז החסימה, אם אני אראה על פי הסקרים שאני לא עובר, אני אפרוש. אנחנו משוחחים, גורמים במפלגתו שאומרים לנו, ההפך, מה שאמרנו היה נכון לשעתו, אנחנו לא נפרוש, אנחנו נתמודד עד הסוף. את האמירה הזאת אנחנו שומעים גם ממרץ וגם מכחול לבן שאומרות לנו את אותם דברים, אנחנו מתכוונים לרוץ עד הסוף. האם אנחנו נראה לראשונה מפלגת שמאל שלא עוברת את אחוז החסימה? כנראה אנחנו נצטרך להמתין. עוד משפט אחרון, חשוב גם להבין את הדיווח הבא שאנחנו גם מעבירים כעת, שבני גנץ, אם לא יקרה משהו יוצא דופן, לא מתכוון להמליץ על איש לראשות הממשלה. אנחנו ככה הבאנו את זה לראשונה אתמול בלילה, אבל לאחר כמה בדיקות נוספות אנחנו מבינים שאם יש מרוויח אחד עיקרי כרגע מבחירות חמישיות, זה בני גנץ, לשם הוא רוצה להגיע, בכדי שהחוק, אותו חוק שהוא חוקק ביחד עם נתניהו, שבעצם מאפשר לו להיות ראש ממשלה, לא חליפי, ראש ממשלה קבוע, כבר בסוף ספטמבר הקרוב, יש לו את האינטרס לגרור את מדינת ישראל למערכת בחירות חמישית, ועל כן, כנראה שהוא לא ימליץ על אף אחד לראשות הממשלה הבאה. כן, אני חייבת להודות שיש משהו קצת עצוב, העובדה שלא נותרו לו חברים, לא בימין ולא בשמאל, אבל ימים יגידו, נקווה שלא נגיע לבחירות חמישיות, הלל תודה רבה. בשמחה. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת ששיעור האבטלה, כולל חל"ת, עמד במחצית הראשונה של פברואר על 18%. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, האם יש קושי בשיעור בהורדת שיעור האבטלה? כן, אז אין קושי שוב, אפשר לקרוא לזה פינת העצבנות של ארז. הנתונים האלה לא נכונים, צריך להגיד את זה בצורה מאוד ברורה. ואני רואה כלי תקשורת שכבר אומרים שהאבטלה לא יורדת, וזה שטויות. מנכ״ל שירות התעסוקה, צריך להגיד את זה, אמר שלוקח לפחות חודש, אם לא חודשיים, עד שמבינים מה באמת שיעור האבטלה, מהסיבה הפשוטה שהישראלים לא ממהרים לדווח על החזרה לעבודה. אין חובת התייצבות, מדווחים כשיוצאים לחל"ת או כשמפוטרים מדווחים מיד, ולכן כשיש סגרים אנחנו רואים את שיעור האבטלה מטפס בצורה מהירה, אבל כשיוצאים מסגר, כשיש הקלות, לא רואים את זה מהר. שימי לב ליטל שבאמצע, במחצית הראשונה של דצמבר, שיעור האבטלה היה 12.6%. ועכשיו, אחרי כל ההקלות, תראי שאנחנו נהיה עם אבטלה לכאורה יותר גבוהה ממה שהיינו בדצמבר, כשהמסעדות היו סגורות, וכשהאירועים היו סגורים, וכשמערכת החינוך הייתה בחצייה סגורה. המספרים האלה ליטל לא נכונים, חשוב להגיד אותם פה, כי מצטטים אותם בכל מקום, ואז מדברים על האבטלה גבוהה, פשוט לא נכון. אנחנו מעריכים, אגב, שהאבטלה כבר נמצאת קרוב יותר ל-10%, הרבה עובדים חזרו לעבודה, מערכת החינוך חזרה לפעול בצורה כמעט מלאה, כן. המסעדות, האירועים, האבטלה יורדת משמעותית. מתי נראה את המספרים של פברואר? רק עוד חודש. את המספרים של היום? רק לקראת סוף אפריל כנראה. כן, וכבר דיברנו באמת על הבעיה של המעסיקים לגייס עובדים, כי נוח מדי לאנשים בחל"ת, נכון. אבל ימים יגידו איך יפתרו את הבעיה הזו. ארז, תודה רבה לך. תודה.
עכשיו, אולי לסיום פרק הדיווחי, משהו קצת יותר כליל, הרעיון שמטלטל את הממלכה הבריטית, מייגן מרקל והנסיך הרי פותחים הכל אצל אופרה ווינפרי. בואו נראה קטע מתוך הרעיון. So we have in tandem the conversation of he won't be given security, he's not going to be given a title. And also concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born. What? And I just didn't want to be alive anymore. ערב טוב למעיין וינטר מלונדון הרחוקה. היי ליטל, טוב לראות אותך. טוב לראות גם אותך, מה שלומך? טוב, תודה. טוב, ספרי לנו עד כמה הרעיון הזה הרעיד שם את לונדון. מאוד הרעיד. אני בטוחה שמשפחת המלוכה אולי מתחבאת היום באיזה בונקר. כן. רק להזכיר שאנחנו פה כבר 3 חודשים בסגר, ואני חושבת שכולם רק מחפשים לברוח למשהו אחר, וקצת רכילות וצהוב מארמון בקינגהאם זה תמיד מעניין, ובהחלט זה היה רעיון ממש מתקפה, היו שם כמה פצצות... כן, כמו העניין הזה, כן, כמו העניין הזה שמייגן מדברת על זה ששאלו את הרי מה הולך להיות, אם הוא מודאג מצבע האור של התינוק שיצא להם, דברים כמו, היו לו מחשבות אובדניות, גם על זה היא דיברה, מה עוד היה שם ברעיון? נכון, אלה באמת היו שני הנושאים הכי מזעזעים, הנושא הזה של המצב הנפשי הקשה שהייתה בו, שהוא בעצם, היא אומרת שהיא חשבה על התאבדות ממש, ולא קיבלה מענה, היא לא קיבלה עזרה, היא אומרת שהיא פנתה וביקשה עזרה, ואמרו לה שהיא לא יכולה לקבל עזרה, כי זה לא ייראה טוב. בציטוט אחר שלה, היא אומרת שהיא ביקשה עזרה, ואנו לה שהיא לא יכולה לקבל עזרה, כי היא לא עובדת בתשלום של הארמון. וואו. והאשמה השנייה, מאוד חמורה, זה כאמור האשמה על הגזענות, שהיא אומרת ש... כמו בקטע שראינו שהביאו חשש לגבי הצבע אור של התינוק. חשוב להגיד שהם לא מאשימים את המלכה הספציפית במשהו. כן. לא ברור כל כך את מי מאשימים, אומרים the institution, the firm, שזה נשמע קצת מפיונרי אפילו. הם אומרים שזה היה בן אדם אחד בארמון, אבל הם לא אמרו מי. אני לא יודעת אם אי פעם נדע. כשאנחנו יודעים כבר, את יודעת, שיצא מה שנקרא למייגן שם לא טוב, עם זה שהיא רודה בעובדות, ורבה שם עם קייט, השאלה אם הרעיון הזה לא הוסיף עוד אש למדורה, שהם פותחים הכל ככה מול שאר העולם. אם זה עזר להם או הזיק להם, לדעתך. תראי, אני חושבת שבמיוחד בקטע על האשמות על הגזענות, לא הרבה... יכולים לרדת לסוף דעתה, כי אם אני אזכיר לך את החתונה שלהם, היא הייתה כזה הומאז' לרקע השחור שהיא מגיעה ממנו, והנסיך צ'ארלס ליווה אותה לחופה, אז אפשר להגיד שכן עשו לה קבלת פנים מאוד חמה. ואני לא יודעת אם יכולים להאשים באמת את כל הארמון בגזענות, כמו שהיא טוענת, אבל זה כן מאוד מדאיג. מנגד, יש כאלה שאומרים למה הם היו צריכים את זה עכשיו, כי אם לכאורה הם נמלטו מהכלא הזה שהם מדברים עליהם, והם הגיעו לארצות הברית, וכן יש להם את הסוף הזה, השמח, מהגדות, כן. למה הם היו צריכים את זה. יכול להיות שבאיזשהו מקום היא הרגישה שהחתימו את שמה, כלומר, היא הרגישה שיצא לה שם רע, פשוט שם רע באנגליה. כן, בהחלט, בהחלט יצא לשם רע. אני חושבת אבל שזה לא בהכרח בגלל שהיא הייתה מרקע שחור, אלא כי היה קשה לקבל מישהי שהיא שחקנית, והיא אמריקאית, והיא מהוליווד, ומצד אחד כן. היא מאוד רוצה לשנות ולהציל את העולם, אבל היה מין דיסוננס כזה, כי כן, נסעו במטוסים פרטיים אחרי שהם דיברו על החוץ הסביבה, ולא כל כך הבינו אותה, למשל, למה ילדת ואת לא רוצה לשתף את התמונות של הבן, ולמה את לא רוצה להצטלם מחוץ לבית החולים, כי זה מה שהם רגילים לקבל מהמשפחה הזאת. עכשיו אנחנו יכולים יותר להבין את הנסיבות, אנחנו יודעים שאולי הייתה במצב נפשי קשה בתקופה הזאת של ההיריון והלידה, שכן היו לה מחשבות קשות, אז זה יותר make sense. אני חושבת שכן, אולי יעשו בה המון חשבון נפש ואולי לא, אבל... זה בהחלט לא... היה מאוד מטלטל. כן, היו גם לא מעט שמועות על האם הם קיבלו סכומי כסף מאוד גדולים על הרעיון הזה, כי הערוץ עצמו הכניס המון, המון פרסומות, המון חסויות, אז מניחים שגם הם כנראה עשו איזה קופה יפה.
כן, במיוחד אחרי שהיה להם דיל עם נטפליקס ודיל, סליחה, עם ספוטיפיי, הם טוענים שלא שילמו להם על זה כסף, שפשוט היה להם חשוב לדבר. לא יודעת אם אומרת, קראת את זה או לא. מעניין. טוב, אז נשאר לכולנו רק להמתין ולראות איך יגיבו שם בממלכה לרעיון המטלטל הזה. מעיין וינטר מלונדון, תודה רבה לך. תודה. תודה לך, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך יהיו כאן אייל אקרמן ואריה קינג לעימות הסוער שלנו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו ומצטרפים אליי שניים לחלק של האימות, אייל אקרמן, חבר מועצת העיר תל אביב, מדבר איתנו מרחבת הבימה, ושלום שלום גם לך, אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, מה שלומכם? ברוכה. הספקתם כבר לשתות? שלום, ערב טוב. הספקתם כבר לשתות קפה בבית קפה? אני לא. אני בדיוק סיימתי קפה. בדיוק סיימת קפה, טוב, אז אני מקנה בך כי אני עוד לא הספקתי. אבל אני אשלים את זה. מה איתך, אריה? של זה צריך לבוא לתל אביב, לטל. אני הסתפקתי בקפה של ערוץ 20 פה בחוץ, בהפקה. כן, אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל. תקשורת מכל העולם מגיעים מדי יום כדי לסקר, לתעד ולראות כיצד אנחנו פועלים במבצע חיסונים ומבצעים אותו בצורה שבעינם היא מצטיינת ויוצאת דופן ולא מובנת מאליה. והסיקור הוא אוהד, הסיקור הוא חיובי, עוצמת הסיקור והיקף הסיקור הם באמת משהו שאני כדובר מוסד רפואי מאוד גדול בישראל טרם נתקלתי בו, ואכן זה ימים של להיות גאווה ישראלית. כן, הסיקור החיסונים על ידי התקשורת הבינלאומית בהחלט גאווה ישראלית. כל העולם מסתכל לישראל, למה שקורה פה, על העובדה שישראל פתחה את המסעדות, פתחה את בתי הקפה, חיסנה 90% מהאוכלוסייה הבוגרת, וכאן בישראל התקשורת עדיין חמצמצה, יש לומר. כן, מי רוצה להתחיל? קדימה. אני אתחיל. כן, ליטל, קודם כל, הפתיחה הפתאומית הזאת צריך רגע לחכות ליום שאחרי הבחירות כדי לראות אם זה באמת סוף הקורונה בישראל, או שזה רגע לפני הבחירות, זאת השאלה. מה זאת אומרת? אבל 90% מהאוכלוסייה התחסנה. וגם, אני חושב שהתקשורת הישראלית... אז... באוכלוסייה הבוגרת. נראה, אני לא מומחה רפואי, רק זה נראה לי תמוה שפתאום שבועיים, שלושה לפני הבחירות, הכל נפתח, ואנשים יושבים ברחוב, כאילו לפני שבועיים לא ישבנו בסגר בבית. וגם צריך לומר שהתקשורת הישראלית, בשונה מהתקשורת הזרה, למרות באמת ההצלחה האדירה של מבצע החיסונים, מכירה את ההתנהלות הפוליטית של הממשלה הזאת לאורך כל השנה האחרונה. אבל למה אי אפשר פעם אחת לפרגן? לפרגן לעובדה שישראל הראשונה לצאת מכל הסגרים, שאנגליה כבר 3 חודשים בסגר, שאנחנו יכולים, ברוך השם, לשבת בבית קפה, לשתות קפה, כי התחסנו, כי יש פה חיסונים לכולם. אני באופן אישי, אני מפרגן מאוד, אני חושב שזה מאוד יפה, גם אני חושב שבנימין נתניהו עשה מהלך מאוד מוצלח עם החיסונים, וגם מערכת הבריאות הישראלית שמצליחה לבצע את הפרויקט הזה בצורה באמת חסרת תקדים. מה שכן, עוד פעם צריך לומר, רק לפני שבוע ראינו את כל הסיפור הזה עם נדבג, עם כל הוועדת חריגים המוזרה הזאת, והעוזר של דרי שמגיע כדי לשחרר אנשים ממלוניות, ועוד פעם עכשיו פתחו את נדבג בלי הגבלה. המצב הוא לא כזה ורוד, למרות היופי של מבצע החיסונים, בסוף האופן שבו מנהלים את הקורונה במדינת ישראל הוא לא מושלם, ואין סיבה, אני חושב, להריע או לברך על המוגמר בשלב הזה עדיין. אריה? אני חושב שצריך לפרגן כשיש מקום לפרגן, ובוא נודה, יש מקום לפרגן במקרה הזה, עובדה, זה פשוט איך שמתייחסים לנו בכל העולם. זה לא דבר שבשגרה, שאוסטריה ודנמרק ואנגליה ובארצות הברית כולם אומרים, קחו את ישראל וקחו פה אותה כמודל לחיקוי. כשזה קורה, זה צריך גם להעיר פה איזה אולי נקודה לשמאל שקשה לו, ולתקשורת ברובה, לא פה בערוץ 20 כמובן, להודות, כן, לפעמים גם הימין יודע לנהל את הדברים בצורה נכונה וטובה. יחד עם זאת, אני מודה, מה שיאל אומר, יש בזה איזו תחושה כזאת, פתאום זה קורה בדיוק שבועיים לפני הבחירות, זה נכון, אבל זה היה צריך לקרות באיזשהו שלב, ואני למדתי בעבודה שלי תמיד, שקורה משהו, והגיע הזמן לעשות משהו, שואלים, למה זה קורה דווקא עכשיו?
הרי אם זה היה קורה לפני 4 חודשים, 5 חודשים, היו אומרים, זה לפני הסבב ההוא. אבל לא היו חיסונים עד אז, מה אתם אומרים? נכון. אני לא כל כך מבינה מה אתם רוצים. הגיעו חיסונים, הביאו אותם במהירות הבזק לישראל, בזמן שאירופה נענקת בניסיון להשיג חיסונים, מבצע חיסונים באירופה כשל, מבצע חיסונים בארצות הברית כשל, אנשים מחכים חודשים, נוסעים מדינות, נוסעים שעות, ימים, לקבל חיסון, וכאן אנשים, כל מי שרוצה יכול להתחסן בלי שום בעיה. אז גם כשמביאים חיסונים יש תלונות על העיתוי, במקום פשוט להגיד איזה מדהים. תגיד לי תודה, ודרך אגב, העובדה, אני מכיר עשרות ישראלים שלא ביקרו במדינת ישראל שנים רבות, ופתאום הם גילו את ארץ ישראל, את ארץ מולדתם. כן. פתאום חזרו בשביל מה? כדי לקבל זריקה, שתי זריקות. זה אומר דרשני, וצריך להגיד שפו לראש הממשלה במקרה הזה. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. ולחכות גם אולי... Well, I feel very good. This is very nice, and we need it from long time to make these shots. And I hope everything will be better for the country, for each other, for everybody, for Jewish, for Muslim, for a Christian. This is very nice from the government of Israel in making us taking shots, and will be after that corona and after everything will be everybody okay and safe, and good luck for everybody. כן, מבצע חיסונים לפלסטינים שעובדים בישראל נפתח הבוקר במעברי הגבול, אחרי שלכל מעבר הגיעו 1,000 איש שהוזמנו מראש, התרגשות גדולה, כמו שראיתם, נרשמה בקרב הפועלים שהגיעו להתחסן. גם פה, צריך להגיד שפה לצה"ל, על ההיערכות, לפיקוד העורף ולממשלה. הפועלים הללו שמגיעים מכל אזור יהודה ושומרון ואפילו מחבל עזה, הם בסופו של דבר מסתובבים חופשי, אפשר לומר, בקרבנו, עובדים עם חלק מאיתנו, וזה קודם כל חלק מהמבצע בעצם לחסן אותנו, והם נהנים מזה, ובמקרה הזה זה נהנה וזה לא חסר, או אפילו זה נהנה וזה נהנה, ואני חושב, אני מקווה, אני גם שמעתי היום מאנשים תושבי מזרח ירושלים, שגרים מעבר לגדר, שראו במהלך הזה כהזדמנות אולי, לעוד כמה שינויים, לעוד כמה שינויים חיוביים ביחס של מדינת ישראל ליהודה ושומרון, לא רק לגבי חיסונים, זה גם אולי הזמן להשקיע הרבה יותר בתשתיות, באותם אזורים שפחות השקענו, כמו שאמרתי, כן. יישר כוח למי שאחראי להחלטה הזאת שמצילה חיי אדם. כן, ובואו נקווה שגם הפועלים, שגם הפועלים שאין להם אישורי עבודה, איכשהו מארגנים לעצמם חיסון, כל האלה שמסתננים, כן? אייל? אז אני חייב במקרה הזה להסכים עם אריה, אני חושב גם שזה דבר מאוד חיובי שמדינת ישראל עושה, זה מזכיר לנו עוד פעם שאי אפשר לעשות שום דבר רק בתוך גבולות ישראל, בטח כל עוד אנחנו נמצאים גם מעבר לקו הירוק, כשקורות מגפות פה הן קורות גם ברמלה, וכשהן קורות ברמלה הן קורות גם פה, ברור. וחשוב שאנחנו נדע לדאוג להם גם ברמת התשתיות ולא רק ברמת המחסומים והסיכול פיגועים, ואני מסכים, זה בהחלט צעד מבורך ויפה, ואולי גם זה יתרום לשלום בין העמים בהמשך, מי יודע. כן, את זה צריך לשאול את אבו מאזן, אבל בואו נמשיך לעניין הבא, אני שמחה שיש לנו הסכמה. אתה לא תשמע עם גדעון סער? זה בכלל לא עומד על הפרק, זה לא רלוונטי, זה לא נכון. למה לא? קודם כל תביא את המנדטים, תבנה את הגוש כשאנחנו ממשיכים בנימין נתניהו. זה המשמעות גם של מכתב בשותפות שלנו עם הליכוד, שותפות אידיאולוגית ונכונה. ראינו גם בתקופה הקצרה שהייתה ממשלת כאופוזיציה, שכחול לבן היו אופוזיציה בתוך קואליציה, והליכוד סייע לנו להפיל את החוקים הבעייתיים שהם בציפור נפשנו. ואנחנו חושבים שהשותפות שלנו עם הליכוד צריכה להמשיך וכך יהיה. כן, אז המפלגות החרדיות אומרות היום ישיבת החצר בכלל לא על הפרק, והאמת היא שדי חזינו את זה מגיע, כלומר כל הזמן נשאלת השאלה איך ירכיבו את הפאזל המורכב הזה, האם החרדים יסכימו לשבת תחת יאיר לפיד, תחת ליברמן, כנראה שלא, מה יקרה ביום שאחרי? אני חושב שההיסטוריה מוכיחה שהחרדים בסוף, מי שיכול להקים ממשלה, הם יושבים איתו, זה אותן מפלגות שישבו עם רבין, ושישבו עם ברק, ושישבו עם נתניהו, ושישבו עם אולמרט, וישבו עם כל מי שהציע להם מקום בממשלה. כן, ברמה של לשבת עם יאיר לפיד ועם ליברמן, אתה רואה את זה קורה? הם בעצמם, אני לא זוכר, אני חושב, גפני אמר, או דרך שהם כבר לא פוסלים את לפיד, אני חושב שביום שנתניהו ילך, אנחנו נגלה
או ביום שתהיה הזדמנות למישהו להחליף אותך, נגלה שהחרדים מוכנים לשבת עם כל אחד. כל הסיפור של הבלוק הטכני הזה שהם כל הזמן עושים איתו, זה כי הם מאמינים שהוא זה שירכיב את הממשלה הבאה, ויכול להיות שהם צודקים. מה גם מה ההבדל בדיוק בין גדעון סער לנתניהו מבחינת החרדים? מה בדיוק נתניהו ייתן להם, או איפה העמדות האידיאולוגיות שלהם, שלא יותר קרובות אליהם מאשר סער? כן, אבל הנה עכשיו עם סערת בגץ סביב פרשת הגיור. לא שמענו שום צליל, שום קול מכיוונו של גדעון סער, כי הוא יודע שזה יפגע לו בקהל המצביעים. זה לא מפריע לציבור החרדי? יש את מה שקורה לפני הבחירות, ויש את מה שקורה אחרי הבחירות. לפני הבחירות כולם מנסים להגיע למי שהם יכולים, אחרי הבחירות, וזה באופן סיסטמטי במדינת ישראל מאז 48, יושבים עם החרדים ונותנים להם את מה שצריך כדי שהם יישארו בקואליציה, וזה נכון לגבי כולם. היחידים שלא ישבו איתם בקואליציה זה שרון ונתניהו, ששניהם בסוף גם הכניסו אותם מהר מאוד לתוך הקואליציה. כן. אני לא רואה קואליציה בלי החרדים, הם ישבו עם מי שיוכל להרכיב קואליציה, זה יהיה המצב, זה תמיד היה המצב. אריה? אני חושב שמה שאנחנו שמענו פה זה משנתו הפוליטית של אריה דרעי מקדמת דנן. הוא ילך עם מי שמנצח, אני מסכים לגמרי עם אייל, הוא ילך עם מי שינצח, כולל עם חברו וידידו. בוא לא נשכח, ליברמן ואריה דרעי זה תאומים סיאמים, אם היינו אומרים בפוליטיקה. ואם דרעי היה יודע ב-100% או 95% שליברמן יהיה ראש הממשלה, או שלפיד עם ליברמן יהיו אחד מראשי הממשלה הבאים, דרעי היה רץ לשם, היה הראשון. ודרעי, כדרעי, סוחר מהמוצלחים ביותר בפוליטיקה, והוא גוזר את הקופון עוד לפני שהוא מגיע לקופאית, עוד לפני שהגענו לבחירות, וככה הוא משיג יותר למען מצביעיו. אני מוכרח לומר, אבל בטח גם יאלי יסכים איתי, כל המאזינים, כל הצופים יסכימו איתי, אין ספק שרוב מוחלט של מצביעי שף הם מצביעי ימין, והליכה של דרעי עם אנשים כמו ליברמן או לפיד, הייתה פוגעת בדרעי בצורה מאוד קשה. אני חושב שהיינו רואים אולי 8-9, אולי אפילו 10 מנדטים זולגים לגימל או לציונות הדתית, אם הוא היה אומר את זה. עובדיה תמך בהסכמי אוסלו, וש"ס תמכה בהתנתקות. בסך הכל לא מדובר במצביעי ימין קלאסי, תחת נתניהו עם ימין, תחת יאיר לפיד הם יהיו שמאל, מה שיהיה להם, כל עוד הם ישבו בוועדת הכספים. לתחושתי אגב, קצת התשתשו הגבולות בין ימין ושמאל, הכל נהיה כזה כן ביבי או אנטי ביבי, כולם, אף אחד כבר לא נאחז בעמדה שלו, באג'נדה שלו, יאיר לפיד לא מתראיין, לא ממש ברור עם מי בנט ילך, כלומר יש מין עננה כזאת שאופפת את המפלגות ואת המצע הפוליטי שלהן. וצריך לומר שלראשונה, מה זה לראשונה? כלומר, בקמפיין של ש"ס הם לא מבטיחים שהם ילכו עם נתניהו בפרסומים שלהם, כלומר, מעבר לרעיונות וכן הלאה, מה שכן הופיע בקמפיינים קודמים, נשמור על ביבי וכולי, זה לא קורה הפעם. אני חושב שהם מריחים בכל זאת אפשרות שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה, והם חד משמעית מכינים את עצמם ליום שאחרי, והם ישבו עם מי שצריך לשבת. אייל, תרשה לי לתקן אותך. עוד לא הגענו לשבוע, השבועיים האחרונים של הבחירות. ואל תתפלא אם מה שאמרת עכשיו תצטרך לחזור בך. אני אומר, דרעי הוא הסוחר מספר אחת בכנסת. הוא יודע איך להשיג את המרב, ואם הוא יצטרך לגבות מביבי מחיר כבד כדי להצטלם איתו ביחד, זה מה שיקרה. ביבי ישלם לו, וזה מה שיקרה. הולך להיות מעניין מאוד, ומה שנקרא בהצלחה לכולם אחרי הבחירות בלהרכיב ממשלה. בואו נעבור לעניין הבא. מספר ארגונים לא ממשלתיים פלסטינאים מרכזים את הפעילות שלהם בהאג מזה שנים במטרה אחת, וזה להשפיע על ההחלטה של בית המשפט נגד מדינת ישראל. חלק מהארגונים האלה קשורים לארגון טרור חזית העממית לשחרור פלסטין, שבין היתר אחראי על הפיגוע שבו נרצחה רינה שנר, זיכרונה לברכה, באוגוסט 2019. כן, כסף אירופאי מאפשר את הפעילות נגד ישראל בהאג, כך מפרסמים היום NGO מוניטור, ומזכירים לכולנו את רשימת הארגונים שמממנים את בית הדין הזה ומובילים את התביעה. ארגון אלדמיר הפלסטיני שקיבל מאות אלפי שקלים מהאיחוד האירופי, ארגון אלמזן, ארגון אדמיר ועוד ארגונים אחרים, כולם מתופנקים מה שנקרא בכספי ממשלות אירופה. אני חושב שהגיע הזמן שממשלת ישראל תעשה את מה שאנחנו עשינו פה בעיר ירושלים, כאשר נציג האיחוד האירופי העיז ברוב חוצפתו ותעוזתו להגיע לגבעת המטוס ולמחות על הבנייה היהודית, ואני הגעתי כסגן ראש עיר יחד עם חבר המועצה יונתן יוסף, וגירשנו אותו, גירשנו אותו פיזית מהמקום. הגיע הזמן שהאירופאים שפועלים פה ממניעים אנטישמיים, לא פעם ולא פעמיים, אני לא אומר כולם,
אני לא אומר כולם, יש רבים מהם אוהבי ישראל גדולים, או שיושבים בין לבין. אבל יש רבים שמה, במיוחד בהנהגה, שהם אנטישמים לכל עניין, והגיע הזמן לאותם אנשים להראות את הדגל, את הדלת החוצה. הם לא רצויים פה, ואני חושב שכל עוד ממשלת ישראל תלך ותדבר בשתי שפות, פעם אחת היא נפגעת, מצד שני היא נותנת לארגונים האלו, ארגונים הערבים האנטי-ישראלים, שממומנים על ידי ארגון אנטישמי, להמשיך לפעול פה בצורה חופשית. כל עוד זה יקרה, לצערי הרב, ליטל, אנחנו נמשיך פה לייבא ולפקוט על אותם ארגונים שפועלים בתוכנו, ואני מציע, אני גם יודע שלפחות חבר הכנסת לעתיד, איתמר בן גביר, מתכוון לשים לזה סוף בחקיקה, שתדע את הרזומנים הזה שפוגע בנו בכל ירושלים ובכל הארץ. כן, אייל. צריך אריה לא, לא, לצאת קצת מהפאניקה, לא כל התייחסות לישראל נע בין אוהבי ישראל לאנטישמים, זה לא כל האופציות שנמצאות על השולחן. צריך לומר שההחלטה לחקור את ישראל בהאג היא חרפה, אני מתנגד לה בתוקף. יחד עם זאת לאירופאים יש את האינטרסים שלהם פה, הם לא אנטישמים אוהבי ישראל, גם יש להם את הסנטימנט שלהם לכל הנושא של זכויות אדם, וצריך להגיד שבסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים יש לאירופאים הרבה מה ללמד גם את ישראל וגם את הפלסטינים, וגם יש להם אינטרסים מדיניים, כל כן. המדינות ובוודאי ארגונים חזקים כמו האיחוד האירופי מתערבים במקומות אחרים. אבל אתה לא מרגיש, שומע את הדיבורים לא נגד אבל... האיחוד האירופי בישראל. אייל, אתה לא מרגיש שמנסים ללמד רק צד אחד, שאיכשהו התפת המוסר היא תמיד לא לצד חושב. של ישראל ולא לצד הפלסטיני? רק, זה פשוט בישראל מסקרים את זה הרבה פחות, אבל אני מזכיר שהאירופאים עכשיו אחד אחרי השני קיצצו בתקציבים לרשות הפלסטינית בגלל כל הסיפור של כל מיני תכנים מעודדי טרור אצלם בתוך מערכת החינוך, ומטיפים הרבה מאוד מוסר גם לחמאס וגם לרשות הפלסטינית, והיה דיון ארוך בשנים האחרונות להפרת זכויות אדם על ידי רשות הפלסטינית, בשטחים הפלסטינים. כן. בסך הכל האיחוד האירופי מנסה לקדם את האג'נדה שלו, אם זה בהיבטים המדיניים ואם זה בהיבטים המוסריים. יכול להיות שיש שם אלמנטים אנטישמיים, יכול להיות שלא. כן. לא נכון לדעתי להתאפס לעמדת הקורבן היהודי הזה, שזה תמיד כן, אבל, כן, אבל או שאוהבים אותנו או ששונאים אותנו. כן, אבל כשרוסיה מתערבת בעניינים פנימיים שם בגרמניה, בעניינים פוליטיים, הם מאוד מאוד לא אוהבים את זה, ואיכשהו הם כל הזמן בוחשים בעניינים המדיניים הישראלים. זה כאן בדיוק נעוץ המוסר הכפול. ומה, האמריקאים והגרמנים לא בוחשים בעניינים רוסים? את הטענות שארי קינג משמיע פה, שומעים נציגים רוסים, אומרים כל הזמן, על איך ארגונים ליברליים שנתמכים על ידי המערב מגיעים לרוסיה ומנסים לעשות כל מיני הפיכה מבפנים ולפגוע מבפנים. בסוף כל המדינות מתערבות בכל המדינות. ישראל עושה הסברה בכל מיני מקומות בעולם. אני לא מכיר, כן, אריה? אני לא מכיר אייל, מקרה אחד של מדינה שיש לנו איתה יחסים דיפלומטיים או ארגון, כמו שכולל בתוכו, מאחד בתוכו מספר מדינות שיש לנו איתה יחסים מאוד טובים, שהוא פועל במימון ארגונים אחרים, ערבים במקרה הזה, כדי להגיש תביעה נגד אותה מדינה שאיתה הוא נמצא ביחסים כאלו ואחרים. אני לא מכיר דבר כזה, וזה הגבול. ברגע שאתה מממן ארגונים שהולכים עם זה, עם הכסף שלך, לתבוע אותנו בבית דין כזה או אחר בינלאומי, זה קו אדום שאסור לחצות. ואם חוצים... אני חוזר ואומר שאני חושב שההחלטה לפתוח בחקירה נגד ישראל בהאג היא באמת בושה וחרפה. יחד עם זאת, יש זכות למדינות ולעמים לגשת למוסדות בינלאומיים כדי לבקש צדק. כלומר, מה האופציות שלהם? אייל, אני רוצה לחדד. האיחוד האירופאי נותן כסף לארגון ערבי מקומי פה בארץ, והארגון הזה הולך לבית הדין באג כדי לתבוע אותנו. כלומר, האיחוד האירופי לוקח חלק בתביעה נגדנו. במילים אחרות, פועל באמצעים דיפלומטיים. אבל האיחוד האירופי פועל נגדנו. ואם תרשו לי, אני לא חושבת שישות שנמצאת בשכנות למדינת ישראל ומשלמת לאנשים לרצוח יהודים יכולה לבקש מבית דין לתבוע אותנו על פשעי מלחמה. אני מסכים. פה בדיוק נמתח הקו המעוות הזה של הטשטוש הפרוגרסיבי בין טוב לרע. כאן אירופה לגמרי איבדה את זה בעיניי.
נכון, אני מסכים, אבל יש הסכמה שעדיף שאם מממנים ארגונים, זה יהיה ארגונים שהולכים ופועלים בצורה דיפלומטית, כמו פנייה למוסדות בינלאומיים. זה לא שהם מממנים פה את הג'יהאד האיסלאמי שיורה עלינו טילים, זה לא הסיפור. לא, זה כן הסיפור. שפועלים באמצעים מקובלים, זה דבר מקובל. אייל, זה כל הסיפור, לא הקשבת לגברת דויטש. זה בדיוק הסיפור. האיחוד האירופי נותן לארגונים, כמו שהיא סיפרה, היא תיארה כרגע, לארגונים שיונקים וחיים ונושמים, ואותם אנשים שהם פעילי טרור גם. לגמרי. ו-NGO אגב מוכיחים את זה, יש להם את כל המסמכים, את כל הדוחות שמראים את הקשרים הענפים בין אותם ארגוני זכויות אדם לארגוני טרור. אבל בואו נעבור לעניין הבא. نحن لا نؤيد هذه الظاهرة ونقول أن هذه الظاهرة غريبة عجيبة عن شعبنا هذا أول واحد بكل صراحة وكل وضوح لذلك أنا أقول في كل أدبياتنا في كل قراراتنا ننظر إلى هذه الظاهرة أنها ظاهرة مش طبيعية حلو ذاك اللي بيمشي عليه الترين سوف يلاقي يمكن تتعرض لهجوم من داخل الجبهة الحزب الشيوعي نفسه عليه من نسويات الحزب نسويات الحزب بقولوش ولا أي كلمة تبعد عما أقول أنا כן, חבר הכנסת אחמד טיבי ספג אש כשאמר בראיון בשפה הערבית שהוא נגד כל חוק לטובת קהילת הלהט"ב, בחדש מנסים להתרחק מהביקורת בלי לומר את דעתם, אלא שבסרטון שהתפרסם לפני כשלושה חודשים אומר מזכ"ל המפלגה דברים דומים באופן נחרץ, ואתם ראיתם, הוא אומר, אנחנו לא תומכים בלהט"בים, זו לא תופעה טבעית. אולי נתחיל איתך, אייל. אני חושב שאין ספק שיש פה בעיה עמוקה וחמורה, יש סיבה בסופו של דבר, צריך להגיד את זה, יש סיבה בסופו של דבר שהמפלגות הערביות לא נכללות באופן טבעי בגוש השמאל הישראלי לאורך השנים, וזה לא רק הסירוב שלהן לתמוך בממשלה מבפנים או במקרים רבים מבחוץ, זה גם העובדה שבסוף המפלגות הערביות, למרות מימות הדעים בינן לבין מפלגות השמאל על כל נושא הכיבוש והסכסוך הישראלי-פלסטיני, הן מפלגות לא ליברליות. אם מסתכלים על מנסור עבאס, כן, שעלה לכותרות בשנה האחרונה, אז למה השמאל כל הזמן מטשטש את הצד הזה? כלומר, מתעלם מהפוליגמיה, מתעלם משנאת הלהט"בים, איכשהו כשזה נוח, מתעלמים מכל הדברים האבסולים שמעודדת הרשימה המשותפת. לא מתעלמים. בעוד שהשמאל פועל כל הזמן, תשים לב, הוא פועל כל הזמן לייחודי, מרץ, העבודה, כל הזמן מדברים על ייחודים, התאחדו כבר, מעולם לא היה ייחוד חדש מרץ, מעולם לא היה ייחוד בלד מרץ או בלד העבודה. מפלגות הערביות משחקות בתוך מגרש משל עצמן. זה נכון שבנושא המרכזי שמפלג את הציבור הישראלי בין שמאל לימין, וזה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הציבור הערבי נמצא בצד השמאלי של המפה. בכל שאר הנושאים אני חושב שרוב המצביעים ורוב הנציגים של המפלגות הערביות הרבה יותר קרובים בדעותיהם לאריה קינג מאשר לאייל אקרמן. כן, אבל כשאתה אומר אייל שהם נמצאים בצד השמאלי של המפה, הם לא רק בצד השמאלי של המפה, הם בעד ביטול הישות שאתה קורא לו מדינת ישראל בקונסטלציה הנוכחית שלה. זה הרבה הרבה מעבר לגבולות שלך כאיש שמאל לצורך העניין. אתה מסכים איתי? אז אני עוד פעם... אני מסכים, אני באמת חושב שיש בעתיות. אגב, אני עוד פעם אומר, את רואה שאין יותר מדי שיתוף פעולה בין, גם לא בין הרשימה המשותפת לבין מרץ והעבודה. תשימי לב לאורך השנים, בטח ובטח שלא כחול לבן או יש עתיד של מפלגות מרכז. בסוף יש, המפלגות הערביות משחקות מחוץ למגרש הציוני, וזה נכון שזאת נכון, בעיה, אבל בהקשר בדיוק. של הפתרון לסכסוך ברמת השתי מדינות לשני עמים מול ארץ ישראל השלמה או המשך הכיבוש, המפלגות הערביות נמצאות בצד של מפלגות השמאל, okay. והן שותף, אגב, כמו שהימין יכול לשבת עם החרדים, למרות שהחרדים הם לא איזה חסידי התנחלויות גדולים, אבל הם שותף אסטרטגי, כך השמאל יכול למצוא את עצמו, בסופו של דבר אגב, מקים קואליציה okay. עם הערבים, למרות שהם לא עוצמים מדי, אבל הם שותף אסטרטגי. אריה? קודם כל רק אתקן אותך, אייל, החרדים הם חסידי התנחלויות, העיר קריית ספר, ביתר אלית, עמנואל, אלו 100% חרדים. לא באופן אידיאולוגי. תתפלא שיש בזה הרבה גם אידיאולוגיה, ואנחנו נראה את זה גם בבחירות הקרובות, אני חושב. הרבה שם יצביעו לציונות דתית, אני חושב, כמזדהים באידיאולוגיה הזאת. אבל לעצם הנקודה של אחמד טיבי, מה שהוא אמר, אני חושב שצריך לדון פה אולי יותר בסוגיה, לאיפה נעלמה התקשורת, שאם היה אומר את זה, חס וחלילה, יועז אנדל, כן. או צבי האוזר, לגמרי. היו תולים אותו ליד אמן הרשע בפורים. אבל כשזה אחמד טיבי, ישר היתרוג, הנייר ספוג הזה, חס וחלילה,
לא לפגוע בעמיתנו, שותפנו, למה? לנושא האידיאולוגי הימני, שמאלני, וזאת צביעות שחוזרת על עצמה פעם אחר פעם, גם כשלא עלינו, לא עלינו, ואני באמת לא רוצה להטיל פה כל שוני בין נאנסת יהודיה או נאנסת ערבייה, אבל כשאתה רואה את התגובה כאשר מדובר באירוע שערבי מבצע, הרבה, אני לא אומר כולם, הרבה פמיניסטיות נעלמות. הדבר הזה... הציבור היהודי פשוט פחות מתעניין במה שקורה בצד הערבי, זה ברור. אני לא חושב, אבל לא. או שזה קצת גזענות של ציפיות נמוכות, כמו מה שקורה בדרום תל אביב, שגם שם מתעלמים ממה שקורה. אני מסכים. אני חושב שזו הנקודה, שאתה אומר, זה טיבי, זה ההוא מחדש, לא נורא, הם לא ברמה שלנו, בגלל זה אתה לא מגיב להם. ואני חושב, אני רוצה לומר לצערי הרב, מה שעשה אחמד טיבי, אני חושב שזה באמת מה שיוביל את מרץ מעל אחוז החסימה, כי אם לא, לפי דעתי, הרבה אנשי מרץ היו מצביעים לטיבי וחבריו, וזה אולי יעלה אותם מעל אחוז החסימה לצערי הרב. אוקיי, אייל אקרמן, אריה קינג, תודה רבה לשניכם, היה לי לעונג לארח אתכם. תודה לך, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה אחרונה, מיד אחריה נהיה עם המפקדת האישה הראשונה בפנימייה הצבאית בחיפה, וגם עם המחווה המרגשת בערבית לשל נשות ישראל לנשות אומן. כבר חוזרים. חזרנו יום האישה, ואנחנו רוצים להפנות את הזרקור לנשים ששברו את תקרות הזכוכית, ולדבר עם מפקדת הפלוגה האישה הראשונה בפנימייה הצבאית בחיפה. שלום לטל שמי. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. טוב, איך קורה שאת האישה הראשונה שעוד לא היו נשים לפנייך? איך זה קורה? אני חושבת שזה האמת די מקרי. זאת אומרת שהיום הרבה מאוד נשים בצבא, הרבה לפניי, שבעצם סללו את הדרך למקומות מאוד גבוהים. שאלה טובה, איך זה לא קרה עד עכשיו? כן, את גם בוגרת של הפנימייה הצבאית בחיפה, נכון? נכון, אני הייתי בוגרת של הפנימייה, של פלוגת חץ, מ-2010 עד 2013. שזה גם לא טריוויאלי בפני עצמו, כלומר, אנחנו גם לא רגילים לראות הרבה בנות בפנימיות צבאיות שמתכננות מסלול או קריירה צבאית מגיל כל כך צעיר. תראי, זה משהו שהוא מאוד התפתח בשנים האחרונות. בפנימיה שלנו יש בנות כבר משנות 2000. היום יש בפנימיה כ-33 חניכות, פחות או יותר 20% מסך כל הפלוגות. זה משהו שהוא באמת בשנים האחרונות תופס תאוצה מאוד מאוד חזקה. וגם אפשר לראות את זה גם בסוף בפיקוד הצבאי, שבאמת יש היום גם מגדיות וגם באמת עוד תפקידים מאוד מאוד בכירים שנשים תופסות. כן, כשזה, אני חושבת שזה... זה דורש איזשהו מסע שכנוע, לא לשכנע אנשים להיכנס לתוך קריירה צבאית ארוכת שנים, כי באמת הפנימייה הצבאית מכינה אותם לקריירה צבאית ארוכה, להגיע לתפקידים גבוהים, לדרגים גבוהים, וזה לפעמים, את יודעת, צריך גם הקרבה, הקרבה של הבית, של המשפחה. זה דורש הקרבה, כמו כל דבר שבאמת חשוב בחיים. דווקא אני יכולה להגיד שדיברת על שכנוע, אז דווקא אני חושבת שהחניכות פה הן... פייטריות ונחושות, לא רוצה להגיד הרבה יותר, כי זה לא הוגן, אבל באמת בסוף מאוד מאוד נחושות, ודווקא הן מאוד בטוחות בעצמן ורוצות להגיע מאוד מאוד רחוק. לא חושבת שצריך לשכנע אותן לעשות דברים גדולים בצבא, הן יודעות את מקומן. אני חושבת שנשים באיזשהו מקום גם יותר נחושות בצהל, כי חובת ההוכחה היא עליהן. כלומר, הן צריכות כל יום להוכיח שהן ראויות, שוות, שהן כלוחמות לא פחותות מהגברים, ולכן כשאת נמצאת במקום שאת רוצה להוכיח את עצמך, את יותר מקצועית, יותר אחראית, נכון? תקני אותי אם אני טועה. האמת שחד משמעית, נכון. אני יכולה להגיד לך את זה רגע על החניכות שלי, שהיום אני רואה אותן שהן... בסוף מנסות להוכיח את עצמן בכל דרך אפשרית, אם זה בלימודים, באימונים הגופניים, באמת באמת בהכל, בסוף הן גם מגיעות לתוצאות אדירות ומטורפות, ובסוף גם בצבא אנחנו מנסות באמת להוכיח שאנחנו שוות ומסוגלות.
מה באמת את הספקת לעשות בצהל בתפקידים הקודמים שלך, לפני שהגעת להיות מפקדת פלוגה פה בפנימייה בחיפה? אני התגייסתי את התכנים לגדוד 334, שזה גדוד מלרס. שם עשיתי בעצם את כל השירות הצבאי שלי, מחיילת, עד הייתי גם קצינה גם בפלוגות מבצעיות וגם בהכשרות, ובסוף התפקידים האחרונים שלי הייתי מפקדת פלוגה, בעצם על פלוגה מבצעית בחיל תותחנים. מדהים, מדהים. בהחלט מעורר השראה, בטח ביום כזה כמו יום האישה. טל שמה, ישר כוח, תמשיכי עם העבודה החשובה שאת עושה שם. תודה רבה לך, תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, נהיה כאן גם מחר, מיד אחרינו שמעון ריקלין, ואנחנו נפרדים עם הווידאו המקסים הבא שהכינו בארגון הידידות, ידידות ישראל אומן, לרגל יום האישה, ברכות מנשות ישראל לנשים האומניות, המשך צפייה מענה ולהתראות. שלום לכל הנשים של סולטנות אומן. שלום לנשים האומניות. שמקרות מסולטנות אומן. נשות אומן היקרות. דימו מנס אומן, שלום, סלם פמיזיולי. לרגל יום האישה בינלאומי רציתי לאחל מישראל יום אישה שמח, עם המון יזמות נשית, עשייה והצלחות. To all my fellow ladies out there, I'm wishing you a happy international women's day. بمناسبة يوم المرأة العالمي, تحية وسلام لنساء سلطنة عمان. منا نساء إسرائيل. יום סעיד ללמרת אל אומן, אינשאללה, we'll meet in Israel soon. Greetings from Jerusalem. לכל הנשים באומן, שלום וסלם עליכם. מאחל לכם יום האישה שמח, מעצים ונשים במיוחד. שלום לכל הנשים של...